היי, זאת ענבל שי. זאת נועה. נכון. ואנחנו בעצם רוצות ככה קצת לספר לכם על סדנה שרקחנו ביחד, חלום משותף, להוציא קבוצה קטנה של נשים לחופשה שיש בה גם צלילה לעומק של 5 האלמנטים. נכון מאוד. דרך הגוף, הראש, הרגש והמרכז. והבנו שבעצם צריך קצת להסביר את הדברים. אז זאת סדנה שתהיה בשבועות 2019, ורציתי בעצם שתכירו את ענבל שי. ענבל שי היא המדקרת שלי והמטפלת שלי כבר כמה שנים? 6 בערך, מתחזקת אותי. ובעצם זה היה רעיון של ענבל לעבור דרך המעגל של 5 האלמנטים, וכאילו לי זה כבר ברור, אבל אני רוצה שענבל תספר לנו מה הסיפור עם 5 האלמנטים, למה זה, מה זה, למה זה טוב. אוקיי, אז קודם כל 5 האלמנטים הם נמצאים בעצם מחוץ לנו, אוקיי? זאת אומרת, כל כדור הארץ הוא כולל בתוכו את 5 האלמנטים שהם אש, אדמה, מתכת, מים ועץ. וכמו שהאלמנטים האלה מתקיימים מחוץ לנו, הם מתקיימים גם בתוכנו. אנחנו חלק מהעולם הזה. העולם זה המקרו, אנחנו זה המיקרו, ואנחנו צריכים להתנהל בהתאם למה שקורה בחוץ. אם אנחנו לא מאוזנים, אוקיי? עם מה שקורה בחוץ, מה שקורה, מחלה. אוקיי? מחלה. המחלה היא לא רק ברמות הפיזיות, היא גם ברמות הנפשיות והמנטליות. אז הסדנה הזאת מציעה בעצם, קודם כל, לימוד על האלמנט עצמו. אנחנו נלמד את כל המאפיינים, גם הפיזיים, גם הרגשיים, המנטליים, הרוחניים. נדע להבחן את עצמנו בעצם, וגם את הסובבים אותנו, את בני זוגנו. וזהו, זה משהו שרציתי קצת להתעכב עליו, כי פתאום הבנתי שאם אני מבינה את האלמנטים שלי ואת האלמנטים של הסובבים אותי, אז אני יכולה לזרום ביתר קלות במציאות. נכון, נכון. אנחנו נבין את החולשות שלהם, את החוזקות שלהם, מה אנחנו יכולים לקחת מהם, מה קשה לנו לדרוש מהם. כן, נכון, בדיוק. מה אין טעם לצפות. כן, אבל גם, או לדעת לזרום לתוך המקום הזה, או להשיג את מה שאנחנו רוצים בעצם דרך המקומות הנוחים שלהם. זה גם כן המקום. אוקיי, ואני מאוד רוצה שככה תתני נגיעה, דוגמה, של אלמנט מסוים. אוקיי. את אמרת שתקחי את אלמנט האדמה. כן, נדבר עליו טיפה. אז תני לי ככה בכמה מילים, כי באמת זה יהיה הנושאים שנצלול אליהם. וחשוב לי להגיד שנצלול אליהם לא רק זה לא הרצאה אקדמית. לא. בדיוק. אני באמת מאמינה שדרך הראש אנחנו מאוד מוגבלים. נכון. ולכן כן יהיה את הקונטקסט של הראש, אבל אנחנו ממש נעבור דרך האלמנטים, נרגיש אותם, נרגיש את הרגשות שהם בעצם מייצגים. אז תני לי ככה בכמה מילים, אלמנט האדמה, מה המאפיינים העיקריים האישיותיים, ומה קורה כשיוצאים מאיזון, ובעצם מה הסגולה, כמו שאת אומרת, נכון? אוקיי. אז באמת יש המון מאפיינים לכל אלמנט. אדמה, אם אנחנו לוקחים כאדמה, אז אדמה, קודם כל, כשאנחנו חושבים על אדמה, זה משהו של ספיגה. אדמה היא יודעת לקבל מצד אחד, אבל גם אדמה יודעת לתת. זאת אומרת שהיא מזינה את העצים, שמזינים את החיות וכו'. המקום שלה הוא קודם כל הזנה. ספיגה והזנה. אחד המאפיינים שלה זה, למשל אצל אנשים, זה אנשים שהם יודעים לתת מאוד. הנתינה היא קטע מאוד מאוד חזק אצלהם, רואים את זה הרבה מאוד אצל אימהות, אימא אדמה, של נתינה ומותק שלי ואהוב שלי ומבשלות. רגע, אני חייבת פה לעצור אותך ולשאול, האם כל האימהות יש להם אלמנט אדמה? בכולנו יש את כל האלמנטים, את כל 5 האלמנטים,
האחוזים אבל משתנים. אנחנו תמיד יש לנו אלמנט אחד עיקרי, אוקיי? שהוא מככב והוא זה שככה לוקח אותנו במסע החיים, אבל ושאר האלמנטים עוזרים לו. עכשיו, גם האחוזים האלה הם משתנים במהלך החיים, זה תלוי איפה אנחנו נמצאים. אז אימא שרק יולדת ילד, האדמה שלה, אין מה לעשות, היא תעלה גם היא בעצמה, היא לא אלמנט אדמה. הבנתי. אז המקום של ההנקה, המקום של הדאגה לילד, האם הוא יושן בלילה, האם הוא בריא. אז זה המאפיינים של אלמנט האדמה. זה המאפיינים שצצים. כמובן שיש עוד הרבה מאפיינים אחרים, אבל אם אנחנו לוקחים גם את המקום של החוסר איזון, אם נגענו במקום של האימא, אז יש אימהות שאלמנט האדמה הוא מאוד מאוד נמוך, וגם כשהן יולדות ילד, אז מכיוון שאין חיבור לעצמי שלהם, אז אנחנו נראה שם כבר אין הזנה. אז אנחנו נראה את המקום אפילו שמגיע עד להזנחה. וואו. כן, שזה המקום הקיצוני. אוקיי, זה החוסר איזון. זה החוסר איזון. אז במקום, אם אני מסכם את מה שאת אמרת, שאם אני לא מזינה את עצמי דרך אלמנט האדמה, למרות שאני טיפולית ורוצה לדאוג לאנשים אחרים, זה יכול להגיע עד למצב של הזנחה. נכון, גם הזנחה. אישית. אוקיי. ולכן הסגולה, שמדברים על הסגולה, זה המקום המאוזן של כל אלמנט ואלמנט. והסגולה של אלמנט האדמה זה לדעת לתמוך, אבל גם לדעת להתמך. אוקיי? ואנחנו נדבר על זה גם בסדנה עצמה, כמובן שהרבה יותר בהרחבה, וגם נעבוד עם תרגילים של תומך ונתמך, וכמובן שזה יהיה בתוך כל התנועה והריקוד, ואנחנו נחווה את האלמנט הזה בכל נים ונים בגופנו. אז זהו, אז אני ככה רק רוצה להוסיף שבצד שלי, אני אחראית בעצם על הריקוד, וכשאני לוקחת את מה שענבל אמרה לגוף, אז אני אומרת לעצמי, איך זה נראה בריקוד, ובאמת במה שמתחבר לי זה שכשאני נעה, אני קודם כל בודקת שהבסיס שלי מחובר לאדמה, ואני מקבלת את האנרגיה התנועתית שלי ממש מכפות הרגליים, דרך המרכז שלי ועד הקצוות, ואז גם יש פחות התעייפות. זאת אומרת, משהו שאני רואה כשאני מלמדת זה שהרבה אנשים פשוט לא מחוברים לאדמה קודם, לפני שהם מתנועים, ואז באמת יש איזה מין התעייפות כזאת. אנחנו גם בסדנה בעצם אנחנו נתחיל באלמנט האדמה. קודם כל התקרקעות, היסודות, ומשם אנחנו נפליג לשאר האלמנטים. אוקיי, מעולה. אז זהו, אז אם זה מעניין אתכם, אתם יכולות, זה לנשים בלבד בשבועות, אז בגלל זה אני אדבר בלשון נקבה. אז אנחנו נעלה עוד סרטונים על כל אלמנט, ומי שתרצה מידע אז הוא יהיה פה על הסדנה, ובהחלט נשמח לענות לשאלות ולפגוש אתכן. זהו, אז תודה ענבל. בכיף. וביי בינתיים. אלוהה. אלוהה. סלמת.